שלום, אני רם, אני מומחה לעגלות תאומים ואחים, ואני רוצה לעבור אתכם היום בקצרה על מספר טיפים בבחירת עגלת תאומים ואחים. נתחיל בשיקול שהוא בעיניי החשוב ביותר, וזה עניין המעלית, למי שכמובן יש מעלית. הרבה אנשים באים אליי ואומרים לי שיש להם מעלית סטנדרטית. אז קודם כל נתחיל בזה שאין דבר כזה בישראל מעלית סטנדרטית. ולכן חייבים לעשות שיעורי בית. לפני שאתם יוצאים למסע לבחירת העגלה, חייבים למדוד את גודל המעלית שלכם. המדידה צריכה להיות כפולה. פעם אחת את רוחב המעלית, ופעם שנייה את עומק המעלית. חשוב מאוד לעשות את זה במדויק על הסנטימטר. תא המטען של הרכב יכול לפעמים להוות מגבלה פיזית כאשר אנחנו בוחרים עגלה. לכן חשוב מאוד להביא את הרכב עצמו לחנות כאשר מתחילים את תהליך בחירת העגלה, ופיזית לראות שהעגלה שבה אנחנו מתעניינים נכנסת לתא המטען. כמובן שלפני זה צריך לרוקן אותו מכל מה שהצטבר שמה לאורך השנים. משפחה שיש לה שני רכבים, מומלץ לבוא כמובן עם הרכב שבדרך כלל ישמש את התינוקות. בואו נדבר כמה מילים על הריסות. הריסות, שהרבה קוראים להם אמבטיות, משמשות עבור התינוקות מגיל 0 ולמשך מספר חודשים. עם תאומים זה לרוב 5-6 חודשים עד שמתחילים לשבת באופן עצמאי. רוב עגלות התאומים והאחים לא ניתן להרכיב על גביהן בכלל הריסות. יש עגלות שמאפשרות שימוש בהריסות רחבות וארוכות, ואז באמת ניתן להשתמש בהן למשך כחצי שנה. כמובן שזה יתרון גדול מאוד. אחד השיקולים שפחות מתרכזים בהם זה בולם הזעזועים, אבל זה שיקול חשוב מאוד. חשוב לדעת שבולם זעזועים טוב גם ימנע מעגלה להיות קופצנית במהלך הנסיעה, וגם ישמור עליה לאורך זמן. חשוב לזכור בהקשר הזה שהעגלה, בעיקר עגלת תאומים, נושאת משקל ניכר. אם אין מערכת יעילה ואפקטיבית של בלימת זעזועים, העגלה עצמה תשחק. נושא נוסף שרציתי לדבר עליו הוא הגלגלים. יש מספר סוגי גלגלים בשוק, ואיכות הגלגלים והסוג שלהם משפיע ישירות על ההנאה מהעגלה. הסוג הראשון שקיים בשוק זה גלגלי פלסטיק קשיח. כמובן שהם הגלגלים הפשוטים ביותר. הסוג הבא זה גלגלי אוויר. גלגלי אוויר הם רכים וזה היתרון שלהם. אבל צריך למלא בהם אוויר באופן קבוע, יכול להיות פאנצ'רים, והמשקל שלהם הוא יחסית כבד. הסוג החדש והעדכני בשוק זה גלגלי סיליקון, או כמו שהם נקראים הרבה פעמים גומי מוקצף. פה יש לנו גם את היתרונות של גלגל אוויר מבחינת הרכות, אבל לא צריך למלא אוויר, אין חשש מפאנצ'רים והמשקל הוא קל מאוד. כמה מילים לגבי סלקלים. סלקלים נועדו לרכב, משתמשים בהם מגיל 0 ועד בסביבות שנה. קיימות עגלות שעליהן אפשר להקליק את הסלקלים. כלומר, כאשר סיימתם את הנסיעה ברכב, פשוט מנתקים את הסלקל עם התינוק בפנים מהרכב ומקליקים אותו על גבי העגלה. במצבים מסוימים, כמו למשל שהתינוק נרדם, זה ההבדל בין להעיר אותו לבין לאפשר לו להמשיך לישון, וזה כמובן פתרון שהוא תמיד עדיף. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא כיוון הטיולונים. ברוב העגלות, התינוקות יושבים כאשר הפנים שלהם כלפי הנסיעה. אין למעשה אפשרות לקשר עין ישיר ורציף בין התינוקות לאמא. יש עגלות שמאפשרות את זה, כלומר להחליף את כיוון הטיולונים, והיכן שזה אפשרי, כמובן שזה יתרון גדול גם לתינוקות וגם לאמא. בואו נעבור לעניין הריפודים. העגלות רבות נראות יפה מאוד בחנות, אבל צריך לזכור שהם לא ימשיכו להיראות ככה בחוץ. יש ארטיקים שנוזלים ויש שוקו שנשפך ויש פליטות, ומהר מאוד במהלך השימוש בעגלה היא יכולה להיות לא אסתטית, אבל גם לא בריאותית. קיימות היום עגלות שמראש חשבו על הדבר הזה, ובהן מאוד קל להסיר את הריפודים. זה עניין של מספר דקות, אפשר לשים אותם אפילו במכונת כביסה, והרכבה חזרה היא פשוטה. בואו נדבר על משקל העגלה. צריך להכניס את עניין המשקל לפרופורציה. תזכרו שהעגלה, ככל שהיא שוקלת פחות, משמעות הדבר ויתור על פיצ'רים. פחות בולם זעזועים, גלגלים פחות איכותיים, שלדה פחות חזקה. תזכרו גם שהבדל של קילו לכאן ולכאן הוא לא כל כך משמעותי. בסופו של דבר, העגלה עם הילדים והציוד שוקלת בסביבות 40 קילו. דווקא העגלות ששוקלות מעט יותר מאפשרות לנו יותר פיצ'רים ונוכל ליהנות מהם בנסיעה איכותית ורכה לאורך יותר זמן. בואו נדבר על מה שקורה ביום שאחרי רכישת העגלה. בקיצור, אחריות ושירות. צריך לזכור שעגלה זה דבר מכני. יש חלקים שמסתובבים, יש מנגנון ברקס, יש מנגנון קיפול, וכמו כל דבר מכני, לאורך השימוש
יש בלאי, וחלק מהדברים גם נשברים. חשוב לקנות עגלה שהיא איכותית ועם אחריות טובה, כי זול במקרה הזה יכול להיות מאוד יקר. לסיכום, ראינו שיש לא מעט שיקולים שצריך לקחת בחשבון כאשר באים לבחור עגלת תאומים. אני מקווה שעזרתי לכם היום. אני והצוות בדאבל נשמח לעמוד לרשותכם. יש לנו למעלה מ-20 עגלות תאומים, ואני בטוח שנוכל ביחד למצוא את העגלה המושלמת עבורכם.